אנחנו הולכים להתחיל עכשיו לימוד של שיחה שמחת תורה תשמ"ו. בכלל, ידוע שזה היה שיחה מיוחדת ופברנגן מאוד מיוחד, והרב הפך את הכוס וכל המקיף, כל מה שהיה שם, אבל גם תוכן הדברים, יש בזה דברים מאוד מחודשים, ומה שאנחנו נשתדל לעשות זה להתמקד, להוציא מה נקודת החידוש, מה הרב מגלה פה בשיחה הזו, שנראה לי שלא היה כתוב לפני. עכשיו, יודעים שהרבי אישר אז בתשמ"ו, הרבי הגיע את השיחה, זה היה כבר הרבה זמן אחרי שמחת תורה, ובשביל כינוס השלוחים, של להדפיס את זה באופן מיוחד, ועכשיו אנחנו 40 שנה אחרי, אז זה זמן של כהן מיניש, ולהסתכל על זה עם לימוד מחודש, ולנסות באמת להוציא את העומק, מה יש כאן. רק נגיד משפט אחד לפני שמתחילים, המסגרת, איך שאנחנו עושים את הדבר הזה, יש לנו באמריקה, זה כאילו ללמדי דח, זה בדרך כלל באנגלית או ביידיש, ובדרך כלל הרב פורקש עושה את השיר הקדומה, זאת אומרת, הוא בדרך כלל עובר על המבנה של השיחה וכל הרצף הדברים, עם הרקע, ואחר כך התפקיד שלי זה להתמקד יותר ולהיכנס בדברים מסוימים, או להוציא את הנקודה. פה מחמת אילוצי הזמנים, אז זה עובד הפוך. אז פי הסדר מן הכלל לפרט. השיחה הזו, כידוע, השיחות של אותם שנים שהרבי הגיע, הסדר היה שהיו לוקחים כמה שיחות ביחד, ועושים מזה שיחה אחת ארוכה. אחר כך זה היה ממש הסדר בסוף הממס, שזה היה כל שבוע, שהרבי היה מגיע את הפברנגן כחטיבה אחת. ובעצם גם השיחה הזו זה לקט של כמה שיחות של הפברנגן. אבל זה מעניין, האות הראשון של השיחה, זה כתוב באמת כמו שיחה בפני עצמה. זה מתחיל ובסוף רואים שכתוב, הרב אמר להתחיל לנגן והריקייס לכם ברכה. עכשיו, זה באמת מעניין, המבנה של השיחה, זה נראה שהרב אומר פה את הנקודה, בשיחה הקצרה הראשונה של סעיף א', ולכאורה כל ההמשך, כל מסעיף בייס ואילך, זה סוג של ביור, והרב מפתח, או יותר נכון, מפענח את כל מה שנאמר בשיחה הקצרה הזו. עכשיו, כשקוראים את זה פעם ראשונה, זה נראה מאוד פשוט, אבל כשמדייקים במילים, רואים שהרב פשוט אומר פה דברים מאוד מפתיעים. וזה לא סתם, אני לא יודע בדיוק איך זה היה בזמן השיחה, אבל כשכתבו את זה, מלכתחילה ערכו את זה באופן אחר, אופן יותר פשוט, והרבי הגיע את זה, וזה ממש הלשון של הרבי, שהרבי הכניס, ששינה את המשמעות. ואחר כך הכניסו את זה להגעה השנייה, אז הרבי הוסיף לחדש, ורואים פשוט עוד רובד, ועוד עומק לפני מעומק. עד כדי כך, שבאופן מיוחד, אף פעם לא, בדרך כלל זה לא הסדר, היה שני הגויס. רק הקטע הזה, לא הכניסו את כל השיחה לפעם שלישית. בגלל שזה היה כל כך מחודש, אז הכניסו את זה עוד פעם, ועל שורה מסוימת כתבו סימן שאלה, כאילו האם, הלשון זה היה, האם נרשם נכון, האם באמת קלטנו את מה שהרב רוצה. כי חששו שאולי הם פשוט לא מבינים מה הרב רוצה, והרב תיקן כמה תיקונים קלים בלשון, ומחק את סימן השאלה, במילים אחרות, כן, זה מה שכתוב פה, זה בדיוק מה שהתכוונתי לומר. מה כתוב? במשפט אחד כתוב ככה, שהרב רצה בפברנגן ההוא בשמחת תורה, שחסידים יהיו בשמחה. אז הרב אמר שאסור להסתפק
צדיק במנוסה יחיה, כמו שאצל חסידי פייל. במילים אחרות, שהרבא שמח ושמחים עם הרבא אמר לא, הוא דורש שכולם יהיו בשמחה בכיח עצמי. שזה העבודה של איך שאנחנו יודעים, היסוד של חסידות חב"ד, מתזיין הכיחס, עם כיחס עצמו. אבל איך שזה נרשם, ואיך שהרבא הגיע, ואיך שהרבא פיתח את הלשון פה, זה יצא מאוד מאוד מעניין. הרבא אמר שזה לא צריך להישאר בצדיק במנוסה יחיה, ואחר כך הוא ממשיך שהעניין הזה של צדיק במנוסה יחיה צריך דורכנמן, כל מציאות זה צריך לחדור בכל המציאות של מי שזה מחיה ובפנימיס. במילים אחרות, הרבא לא שלל את העניין של צדיק במנוסה יחיה, כמו שמבינים בדרך כלל, אלא הפוך. הרבא רתם את הרעיון של צדיק במנוסה יחיה כסדר העבודה של חסידות חב"ד. וזה חידוש גדול, ונשתדל קצת, איך אומרים, לפרוק את החבילות, לא יספק עם מה שכתוב פה. טוב, בינתיים זה ברור? מי שרוצה להעיר משהו? זה גוד, אוגרית. בואו נעזוב שנייה את השיחה, וקצת רקע על כל המושג הזה של צדיק במנוסה יחיה ויחיה, מאיפה זה מגיע, בשביל פשוט להבין כמה הרבא מחדש פה, דבר ראשון, ביחס בכלל לאיך שהבנו את המושג הזה בחסידות חב"ד, וגם בדרך שביעי עצמו היה בזה כמה שלבים, וזה נראה פה ממש רעיון מחודש. בפשטוס, ידוע שהיה מחלקת של רב אברהם קלסקר והאלטר רבא, מיד אחרי שיצא התניא, תקנ"ז, מתחילים להגיע מכתבים מרב אברהם קלסקר, שהוא כותב מארץ ישראל, שהוא נגד השיטה, הוא קרא את התניא שכל אחד יכול להוליד בעצמו אבא וירא, והכל על ידי התבוננות, והוא אומר זה לא שייך לכל אחד. צריך רק אמונה וירא, וזה מזכך את החמר, וכל העניונים של שכליים, זה דבר מסוכן, זה לא בשביל כל אחד. הוא אפילו כותב במכתב פרטי לאדמו"ר הזקן, שהוא חושש לבן של האלטר רבא, למיטלר רבא, הוא אומר שהוא לא, זה חוסר נויכל זרי דאבא, אתה מכניס אותו בניסיון גדול, להכניס אותו לעניונים של שכל, ולא רק שזה ניסיון, אלא ריבוי השמן בנר הוא חס ושלום סיבה לכבויסו, כשיותר מדי מגלים חסידס, זה יכול לכבות את הנר. זה נגד, זה לא רבי סיינו, וזה לא, זה שום דבר, זה רק. מה הוא אומר? העיקר זה אמונה, מוסר, ירא, ותשאיר את העבודה הגדולה של ההתבוננות לאנשים שהם באמת רמי מיילה. עכשיו, האלטר רבא ענה לו במכתב. הוא כתב הרבה מכתבים לבדיצ'ה נגד האלטר רבא ולאלטר רבא עצמו, ויש מכתב אחד ידוע שהאלטר רבא פשוט עונה לו שזה לא נכון. כל מה שאנחנו מדברים על הסבוננוס הפוך, זה מהבעל שם טוב, והוא מביא לו הוכחות. אבל על המשפט הזה, שהוא כתב לברדיצ'ה, שאני השתדלתי כל הזמן לייסד את הכל על עניין האמונה, כמו שכתוב מחבקוק, וצדיק במנוסה יחיה, שהעמיד על הלחץ, אז האלטר רבא אומר לו, אני למדתי את העניין של צדיק במנוסה יחיה, שיהודי צריך לחיות רק עם אמונה באופן אחר. והוא אומר לו, בשבת, לפני כמה שבועות, בויסחנון תקס"ה, הסברתי את זה, וזה המיימר שיש לנו בליקוטי תורה בביאה דייתא, וגם בפרק ל"ג בתניא. מה כתוב במקומות האלה, בלי להאריך יותר מדי? הנקודה היא שאלטר רבא מסביר שאיך אפשר לחיות מאמונה, זה שמחה. שבן אדם יש לו הבונה והסוגה באלוקוס, ויש לו אחדות השם. אז הוא אומר, אשרינו מה טוב חלקנו שהוא זכה, שיש לו את הייחוד השם אצלו בראש, וזה דירה בתחתינו. ועם החיות הזו, אז הוא יכול באמת להתמודד עם כל הבעיות. מה פשוט? להעמיד על הלחץ. יהודי שיש לו אחדות השם בראש, והוא כל כך שמח מזה, זה מחיה מתים, זה יכול פשוט, זה החייס. וממילא,
הוא יכול להתמודד עם כל יצר הרע וכל המכשולים. ולקוטי תורה זה קצת סגנון אחר, זה לא שהחיות מגיעה מהשמחה באחדות השם, זה מגיע מהתענוג באחדות השם, זה פשוט להכניס בהם נפש כל חוי, כשבן אדם התעזה דרהר, באמת של אחדות השם, והוא מגיע למסקנה של מי לי בשמיים ואם חלך חפצתי, אז מהמקום הזה זה כל כך טוב לו, כל כך, אז הגשמק, שזה החייס, וזה צדיק במנוס יחיה. במילים אחרות, אל תקרא אמונה במובן הפשוט, אמונה זה אמונה בעוונה והסוגיה, זה חסידות. טוב, אז לסיכום, היה בפשטוס מחלקס, בצדיק במנוס יחיה, אם חסיד יכול, אם צריך רק אמונה באייבשטר, או שהוא יכול גם לפתח הבונה והסוגיה. וזה שני הדרכים איך לקרוא את זה. אבל עיקר החידוש ועיקר המחלקס זה הגיע אחר כך. יש את רב שלמה קרלינר. וזה מה שהרבא מציין אצלנו בשיחה, לליקוטי דיבורים, ששם רב שלמה קרלינר הגיע וחידש משהו אחר. קצת בשביל להבין מה היה הצורך ברב שלמה קרלינר. כי זה ברור שיש פה בעיה. רבא, זאת אומרת, הבעל שם טוב מגיע ומגלה אלוקות בעולם. זה הפירוש רבא. האלטר רבא אומר, סליחה, בואו נתחיל רב אברהם קלסקר, הוא אומר במילים פשוטות, שיהודי לא יכול להתחבר לזה. האור הגדול של הרבא חי בעצמו, ויש לו את העומק של ההתבוננות, ואת כל החיים שלו. וליהודי פשוט דורשים ממנו דברים פשוטים. במילים אחרות אתה אומר שהוא לא יכול לקבל את הרבא, הוא לא יכול לקבל חסידות. האלטר רבא אומר שכל אחד יכול להכניס חסידות בפנימיס. החידוש של האלטר רבא, שהרבא, זה הרעיון של חסידות חב"ד, שהרבא מעביר את הליקוס, והליקוס בפשיטות שיש לו, לתוך הבונה והסוגיה. רב שלמה קרלינר לא יוכל לקבל את שניהם. אז הוא אמר רעיון אחר. הוא קרא את המילים וצדיק במנוס יחיה בדרוש חדש. אל תקרא יחיה אלא יחי. מה פשט יחי? יחי הפירוש הוא שאם אתה מאמין בצדיק, אז אתה יכול על ידי החיבור עם הצדיק, אם אתה מקושר לצדיק, ואתה בטל אליו, ומקיים הוראותיו, וכולו, כל הדרכים של איסקשרוס, אז האמונה של הצדיק, והוא באמת לומד הפשט אמונה, לא כמו באברהם קלסקי, כמו אלטר רבא, שהאמונה הפירוש הוא באמת עוונה והסוגיה, וזה החייס, וזה השמחה, וכל הדברים האלה. הוא אומר פשוט, זה יכול להיות רק אצל רבא, זה לא יכול להיות אצל חסיד. חסיד יקבל את זה באופן שהוא של איסקשרוס. הרבא, על ידי זה שאתה דבוק בו, מחיה אותך עם האמונה שלו עצמו. במילים פשוטות. רב אברהם קלסקר השאיר אותנו שהרבא במקום אחד והחסיד במקום אחר. האלטר רבא אמר שהרבא יורד לרמה של החסיד, ונותן לו, הוא רחם לפי הטף, זה הפירוש, הריה ישראל, שנותן לו את האלוקוס בפנימיס. וזה כדאי, יש לו את האמונה, וזה החייס והחיים שלו. שלמה קרלינר היה לו חפ כזה. לא. אני הולך לתת לחסיד את כל החוויה של הרבא כביכול, את האמונה של הרבא, דהיינו העוונה והסוגיה, כמו שאלטר רבא אומר, אבל זה לא צריך לדלל את זה לרמה של החסיד. איך שהוא יבין את חסידות, פקרת, נרומם את החסיד על ידי האיסקשרוס, שהוא יוכל לחיות עם הרבא, כי הרבא מחיה אותו. אם אתה מגיע על העגלה של הרבא, אז הרבא מחיה אותך. ופה מתחיל הדיון באמת איזה מהם עדיף. כי לכאורה יש בזה מה שאין בזה. וידוע שכתוב בליקוטי דיבורים, הרבא חזר על זה כמה פעמים, שרב שלמה קרלינר רצה לעבור דרך בשטח של אלטר רבא, והאלטר רבא אמר לו שהוא לא, יש לו 3 תנאים,
זה היה שלא לזלזל ביראת שמיים, טבעי של המסנגדים ושל הלומדים, והדבר השלישי היה שהוא יסכים בעניין צדיק ומנוסי יחיה ולא יחיה, זאת אומרת שהוא לא יגרוס את הדרך המחודשת שלו, שהאמונה של הצדיק, לא האמונה רק, ההסבונוס וכולו, יכול להחיות חסיד. הרב רצה שהוא יקבל את העניין של חסידות חב"ד, ורב שלמה קלינר לא הסכים. כשהרבא חזר לזה, יש פברנגל מאוד גשמע, כי תזכיס לפתוח של יוטס, שהרבא בייר בעריכס, הרבא אמר, רב שלמה קלינר התעקש. רואים בתנאים האחרים, הוא ויתר, הוא אמר, טוב, הוא לא יזלזל, זה לא היה כזה עיקרון. אבל זה היה העיקרון, הוא אומר, לא, בפרש לא. ובגלל שהוא לא קיבל את התנאי, באמת הוא לא הגיע לשטח של אלתר רבי. והרבא פעם הסביר, ובאותו פברנגל באמת, דוב של יוטס, שההיגיון של רב שלמה קרלינו הוא על דרך שיש גלגולים שנשום, כל אחד צריך לקיים את כל המצווס. מה עם מצווס מלך? מצווס שיש על המלך, על ידי המלך מקיימים אותם. אז על דרך זה הרב פשוט הסביר את המהלך של רב שלמה קרלינו, על ידי שיש להרב את העבודה הזו, והוא מלך, הוא נשום הכלולס, ממילא זה מחיה את כולם. וזה היה הגישה של רב שלמה קרלינו. לאידוך, כמובן, אלתר רבי דרש הפוך. ויש, רבי יאיר תמיד היה אומר את הסיפור הזה, לא בלי כל האריכוס, אבל היה תלמוד של המגיד, רב חייקל מדורר. רב חיים חייקל היה לו חסיד, שהיה חבר של החסיד של אלתר רבי. והיו מתווכחים ביניהם כל הזמן בשני הגישות האלה, צדיק מנוסי יחיה וצדיק מנוסי יחיה. פעם החסיד הזה של אלתר רבי הגיע לרבי והוא התלונן, הוא אומר שבאמת הוא רואה שהמהלך של החבר שלו, של רב חייקל, זה יותר מוצלח. למה? כי הוא אומר, אני נעמד כל יום ומנסה להתפלל, אז אני צריך להתבונן בעצמי, וכמה שאני עושה ועוסק בזה, בסוף התוצאות הן רק בהתאם לכוחות שלי. והנה אני רואה את החבר שלי, ברנט, הוא בוער בתפילה. אומר אלתר רבי, ברנט, רב חייקל ברנט הנה, רב חייקל בוער בו, זה בכלל לא הוא. אז יש לנו פה סיכום מאוד יפה עם המיילס והחסרינס של כל צד. זה ברור בפשטוס, שיש מיילה בשיטה של רב חייקל או של רב שלמה קרלינו וצדיק מנוסי יחיה. מה זה? שהתפילה של החסיד הזה זה לא ברמה, זה לא לפי ערכי, הוא מתפלל כמו שרבי מתפלל. הוא ברנט. אלא מה? זה לא מצד עצמי, זה לא בכיח עצמי. אומר אלתר רבי שבדקוס זה נחשב שהוא בכלל לא מתפלל. רב חייקל ברנט הנה. פה קצת יותר עמוק. זה יסוד מאוד חשוב להבין, שכשאנחנו מדברים השיטה של חב"ד, ולא השיטה של חסידס הקלולס, או של חסידס חגס, חסידס הקלולס, בואו נזהר פה, לא מדברים על חגס, לא על חסידס הקלולס. זה שיש פה את הרעיון הזה, שצדיק ממנוסי יחיה, זה לא חיצייניס. זה דבר אמיתי. אלא מאי, זה לא פנימי. מקיף זה לא חיצייני. זאת אומרת, ברור שיש לא רק מקום לדרך הזה, יש בפשטוס מיילה בזה. יש מיילה במקיף ומיילה בפנימי. ואלתר רבי אמר, כידוע שהמשפט לברדיצ'בר, אי אפשר להיות בכל יריד. אי אפשר. פשוט יש מיילה בזה ויש מיילה בזה. ומה לעשות? בשביל הפנימי אז כדאי לוותר. זאת אומרת, באמת, מי מתפלל, איזה תפילה, אם נגדיר את זה יותר גבוה, התפילה של החסיד של רב חייקל. איזה תפילה יותר אמיתית, יותר פנימי, זה החסיד של אלתר רבי. ואומר אלתר רבי שבשביל פנימי, שזה אומר שאני באמת, שחסידס נהיה שלי, זה כדאי. אז יש מיילה בצד מנוסי יחיה, ויש מיילה בצד מנוסי יחיה. הרבי הסביר הרבה פעמים שחסידס הקלוליס זה חייס קלולי. חייס בהגדרה זה פנימי. אפילו חייס קלולי זה פנימי, אין כזה דבר. דבר שהוא חי,
ששמו עליו חייס, או שחייס עוטף אותו. אז זה לא חי. חי הפירוש הוא שהנפש מחיה את הבשר, והבשר עצמו נהיה חי. זה נהיה טרי, זה נהיה חי נסס עצמי, הוא צומח, או כל חי מסנענע, לא משנה איך נבחן את החייס. כל העניין של חי זה שהגוף עצמי נהיה חי. זה אפילו בחייס כלולי. אז מה החידוש של אלתר רבי? הוא אומר, ברור שחסידס חודר וזה נהיה פנימי. החיסרון הוא שזה פנימי מצד הנפש ולא בגדרי הגוף. החידוש של חייס פרוטי זה לא שזה מצד שזה פנימי. החידוש של חייס פרוטי, אליבא דאמס זה, שאם זה נהיה גם בשפה של הגוף. בגוף יש הבדל בין העין והאוזן וכל אחד מהאיברים. והשאלה היא, אם הנפש גם מדבר את השפה הזו. אם נתרגם את זה בעבודה. החוסר של רב חייקל לא היה מדומיין. הוא לא שיקר. אם כן, אז זה לא מקיף, זה אפילו לא חיצני, זה סתם, זה ילד קטן. אתה מרגיש שאתה חושב שאתה חווה משהו שהוא לא נכון? מה שקרה זה שהוא מחמס הביטל, כמו שהגוף מתבטל לנפש. הוא היה כל כך דבוק בהרבה שבאמת רב חייקל בער בו. אלא מאי, זה לא היה בגדרים שלו. איך שהרבה תמיד הגדיר את זה, זה לא היה בשפה של הנפש הבאמס. זה לא היה בשפה הפרטית של התכונות הנפש שלי. וממילא, במבחן התוצאה, יכול להיות שלא יהיה לזה קיום, יכול להיות שזה לא יתורגם במעשה בפועל, או אפילו אם לא נגיע לתוצאות האלה, עצם זה שזה לא פנימי אמיתי, זאת אומרת שזה לא בגדורים שלי. אז לסיכום, יש מיילה בחייס כלולי, ויש מיילה בחייס פרוטי, ויש מיילה בחצי גמונוסי יחיה, ויש מיילה שזה יחיה, שזה יהיה אני בעצמי. עכשיו, עד כאן, איך שבפשטוס היינו לומדים את הסוגיה, ונראה לי שככה היינו לומדים את זה, עד שהגיע השפרח, השפה החדשה של הרבי, בלקוטי סיכס, ופברנגן, זה כשהרבי הסביר, והגדיר מחדש את כל העבודה של חסידס חב"ד. בינתיים הכל בסדר, אף אחד לא מדבר. דברים מובנים? אגרת. בסדר. אני אמשיך עד שיתחילו לפרוח. אוקיי. כמובן ששני המהלכים האלה זה מתבטא בכל מיני דברים, למשל, שזה היה גם במכתבים המקוריים אותם של רב אברהם קלסקר, אם יש ריבוי תורה או מיעוט תורה. כן? כידוע שהצ'רנובלר אמר לעמית לרב, שבחתונה היו כך לו מעט מים, תגיד קצת תורה, וישנו תחת העץ, צריך לסמוך על הצדיק, העץ זה תמיד הצדיק, לסמוך עליו, אל תגלה כל כך הרבה. הרב דיבר פעם בחוף אוב תש"י, היה, למה אנחנו לא אומרים תחנון ביורצייט? אנחנו כן אומרים. אצל הפעילה שלו אומרים, כי עכשיו הרב עולה והחסידים עולים איתו. וכשעולים עם הרב, אז האם מתאים עכשיו לדבר על הווירס? נמצאים אצל הרב, והרב עולה והחסידים עולים. זה הפירוש יורצייט. אז אם כן, אז למה אנחנו כן אומרים? כי הרעיון של חסידס חב"ד, שזה צדיק בנושא יחיה ולא יחי, שאנחנו רוצים להביא גם את הגוף שלנו. ואנחנו בפרש, האופגבה של הגוף, גוף רחוץ, לוקחים את מי שאנחנו, כמו שאנחנו, וצריך להביא אותו. זה הידי תחנו. ועוד כל מיני, בעצם זה היסוד ההבדל בין חסידס פלן וחסידס חב"ד. טוב. עכשיו. פה בשיחה, הרב מתחיל לקרוא את זה קצת אחרת. בוא נקרא פשוט את הלשון. אז זה הביא alle Heroes בציון von הנושא בישראל, בפרט הנושא חב"ד, is ידוע שיטס חב"ד, אז אף על פי was הנושא הוא הקהל, darf es nicht bleiben bei צדיק במנושא יחיה,
אפילו נשבע מסחולס וכלולס על תקרא יחיה לא יחיה. Nur von dem Arab kommen von der Nossi Ader in der Zeit, wo man Nossi Jechaye, darf die Jechaye, Ches bepasach, durchnehmen, kommen zu Jusuf von dem, wenn man erlebt und bepnimmt. Durch dem, was jeder von sie tut, bei Atzmei Avedosei, mit seinen Keches. הרב אמר פה משפט מחודש. דבר ראשון הוא אומר, שהמושג של תקרא יחיה אלא יחיה, זה באמת חלק מהעבודה של חסידות חב"ד. אלא מה? הוא מגדיר את זה, וככה זה היה בהגה הראשונה, הוא הכניס שזה הסחולוס וכלולוס. זאת אומרת, אבל בהתחלת העבודה בהחלט, יש עניין של אל תקרא יחיה אלא יחיה, שנראה לי, אם אני לא טועה, עד טוב שממוב זה לא היה כתוב בשום מקום. אצלנו, אצל חסידי חב"ד, זה מילה פסולה. אין כזה דבר, אל תקרא יחיה אלא יחיה. אז דבר ראשון, פשוט הרב הכניס את זה ללקסיקון. מה הפשט? מה הרב רוצה להגיד בזה? אז איך שהרב ממשיך, שהרעיון הזה של תקרא יחיה לחיה, ככה זה מתחיל, וזה איך שנוסי אדר נותן את עצמו להדור. והדבר הזה עצמו צריך לבוא ולחדור לתוך את מי שאנחנו מחיים, באופן שאז זה נהיה צדיק במנוסי יחיה, שזה עבד בכיח עצמי. זאת אומרת, הרב לוקח את שני הדברים האלה ומחבר אותם. אז פה צריך, בוא ננסה פשוט לחזור למקורות, איך שאנחנו מבינים את זה בכל מקום, גם בתניא ובשפה של הרב, מה הפשט? מה הפשט שעל תקרא יחיה אלא יחיה, זה ההתחלה והיסוד של העבודה, וכל הזמן ממשיכים עם אל תקרא יחיה אלא יחיה הזה, ואת זה מכניסים בפנים. אז דבר ראשון, בוא פשוט בפשטוס. זה ברור שאלתר רבי לא אמר שהרבי לא נותן את עצמו לאחוסית, הרבי נשאר במקומו, ואומר לאחוסית, אתה תעשה את העבודה שלך בעצמך, כי אתה צריך בעצמך להתבונן, וזה המיילה של אייס פרוטי. הרי זה, אם כן, אז זה לא חסידס. כל הרעיון של חסידס הוא שיש רבי, שהוא אצלו העניינים מהירים, ואת זה הוא חולק. הוא נותן עם כלל ישראל. הבעל שם טוב ירד, והביא אלוקוס לעולם. אז היסוד הוא שזה מגיע מצדיק, שזה מגיע מרב. ובדיוק כמו בדוגמה הזו של חייס פרוטי, אין כזה דבר שהגוף אומר, הנפש אומר לגוף, אני רוצה שזה יהיה פרוטי, אז תעשה את זה בעצמך. זה היה מת וזה יישאר מת. מה הרעיון של חייס פרוטי? שהחיות הזו, שהיא מגיעה מהנפש, הוא יבוא בשפה של גוף. וזה מה שאלתר רבי אומר, באריכוס בפרק מ"ב בתניא, שמה זה אומר רבי? יש ראיה. מה הפירוש ראיה? ראיה זה אדם שהתפקיד שלו זה לזון לחם לפי הטף, והוא לוקח אותך ומזין אותך בפנימיס, וזה ראיה מהם לב, זה הפירוש רבי. או כמו שכתוב במקומות אחרים, בפרש, שיש נוסיך ויש ראיה, כמיקיץ בתרער למשל, שיש מקי ויש פנימי, יש נסיך. מה נסיך עושה במדינה? הוא לא עושה שום דבר, הוא לא מפרנס, הוא לא נותן שום דבר. הוא נותן איזשהו רוממות, באופן מקיף, כן? בארץ יש את הנשיא ויש את הראש ממשלה. וכל אחד עם התפקיד שלו. התפקיד של הנשיא זה פשוט לרומם, להדיר את השם של המדינה, שאנשים ילכו עם גב יותר זקוף, מתחברים, זה מקיפתיק. זה התפקיד של הנוסח, הילדים של המלך, שהם הנסיכים, נמצאים במדינה, זה עושה רמיוס. זה סוג אחד של צדיק, ככה כתוב. ויש סוג אחר של צדיק שהוא הרי, ויש בזה מה שאין בזה בפרש. כן, כתוב שרב חנין בן דייסה, זה גוון הנוסח. רבי יחיא בן זכאי היה, הוא התקונס של כלל ישראל, ולימד תורה, וזה מי שמלמד עשה. אומר אלתר רבי בתניא, בפרק מ"ב, מה זה רבי? לא נוסח. רבי זה ראיה. דהיינו שעניינו זה להביא את האמת הזו, שיש אצלו, שהוא רואה את הלוקוס בפשיטס, ולהעביר את זה. ולכן צריך שיהיה בכל דור ניצוצים של משה רבינו. אבל אסור להסתפק בזה.
העיקר הוא הדס, שזה העבודה של כל חסיד בעצמו, ללמוד, להבין, לקחת את זה בפנימיס. וזה החידוש של חסידות חב"ד. אז כמו שאלתר רבי אומר בשער יחיד ואמונה פרק ה', כתוב שם שמה זה גיל הלקוס? גיל הלקוס אפשר על ידי צדיקים, או אפשר על ידי אייסס ומאפסי התורה. ומקובל תמיד ללמוד שזה באמת שני דברים שונים. יש את הצדיקים, יש את האייסס, בדיוק אייסס ומאפסי התורה. כן, אם יש קריאס ים סוף, אז כולם מגיעים לראות. למה? זה גיל הלקוס. אותו דבר צדיקים, לא על ידי שהוא עושה מאפס. פשוט, אתה מגיע ואתה רואה צדיק, זה כמו לראות מאפס. כי אתה רואה גיל הלקוס בפשטוס בעולם, זה עומד ושוסלם בכל דרך. אז איך אתה יכול להתחבר עם הרבה? אז זה על ידי שהרבה נותן את הלקוס בפנימיס. עכשיו, לפי זה, זה עדיין בפשטוס לא מסביר לנו למה צריך את היחיה לפני היחיה. בפשטוס, אפשר להבין שברור, אם אני לא מתנתק מחסידס, אני לא הולך ללכת ללמוד באופן עצמאי. כל הרעיון זה שאני לוקח את מה שהרבא אומר, ואני מכניס את זה בפנימיס. כידוע שחסידים מקפידים שהחסידס צריך להיות דווקא מרבא, וזה כל העניין של חסידס, וכמשל הצייר וכולו, ברור שזה צריך לבוא מרבא. אבל פה זה נראה שזה יותר מזה. זה נראה שהרבא אומר שיש באמת כאילו שני שלבים בעבודת גופה של חסיד חב"ד. אם נשתמש בשפה שהיה לנו רגע לפני, יש ראיה ויש נסיך. צריך באמת את שניהם. אם הייתי לומד רק תניא, אז הייתי מבין שמה זה רבא? זה פנימיס. אין נסיך. ולכאורה, במשך 200 שנה בחסידות חב"ד, זה באמת היה הדגשה. יש אנשים, יש חסידים שמתקשרים לרבא שלהם שהוא נסיך, זה מקיף תיקי רבא, ויש פנימי, ויש בזה מה שאין בזה, אבל זה מי שאנחנו, ואי אפשר לרקוד על כל החתונות, נשאר יד יריד כמן זין. אומר פה הרבא שלו, בחסידות חב"ד יש לא רק שזה, הרבא הוא מביא את האמת הזו באופן פרטי, באופן פנימי. זה גם הרעיון של מקיף. גם העניין הזה של צדיק במנוסה יהיה חי. זה מעניין. יש מכתב ידוע של גימל תמוז תש"י, שהרבא אומר, רבים מחפשים ומבארים מה זה רבא, והוא מביא את כל המעלות, והוא אומר שבעצם הרבא הוא גוין ובעל מסירות נפש וכל הדברים, בעצם הרבא זה הכל. אבל פחות שמים לב להמשך של אותו מכתב. הרבא מביא ממש הרעיון הזה של ראיה ונסיך, והרבא אומר, ונשיאי חב"ד זה שניהם. במילים אחרות, זה לא נכון להגיד שחסיד חב"ד הוא הולך לרבא רק בשביל לשמוע את המיימר ולקחת את זה בפנימיס, וזה העבודה שלו. יש גם עוד ערוץ שצריך להיות, שאני נוסע לרבא, והרבא רוקד שמחת תורה ואני רוקד עם הרבא, וזה מרומם אותי. בפרש יש גם את הצד הזה שהרבא מגלה את עצמו. במילים אחרות, יש גם בחסידות חב"ד את החסידות חגס. יש גם את הצדיק במנוסה יהיה חי. ככה הרב כותב בפירוש, אצל רבי יש את שניהם. וכנראה שפה הרב רוצה גם להדגיש את זה. שמצד אחד הרב דורש מחסידים שצריך להיות שמחה. ואיך צריך להיות שמחה של חסיד חב"ד, על ידי שתתבונן בעצמך. אבל זה לא רק שאני הולך להגיד מיימר ושיחה וכל המשך ההסברה, למה צריך להיות בשמחה ומשיח ושמח וכל הדברים, טוב, אז לך תלמד עכשיו ותהיה בשמחה. לא. הסחולס העבודה זה שהרבא משמח אותי. איך? על ידי שהרבא מגלה את השמחה שלו, וזה מרומם אותי. וזה בפרש תנאי בכל ההמשך של כל מה שהולך להיות. במילים פשוטות, יש לנו גם וגם. גם נוסח וגם ראי. מה שמאוד מעניין, זה שההמשך של השיחה, פה אצלנו בשיחה לשמחת תורה מ"ו, הרבא לומד את העניין של מייפסים. הרב מתחיל להסביר איך רב
של חב"ד, איך הרב לוקח אותנו ונותן לנו חייס. עם מה הרב מתחיל? עם מייפסים. שזה דבר הכי מוזר. מה, זה רב? מייפסים בארץ חום, מכניס, מה זה, זה מתגלגל על הרצפה ולא מרימים את זה. פה, ככה אתה מתחיל להגדיר מה הרב עושה, איך היחס שלו איתנו. זה לא רק זה. הרב ממש מחדש פשט בתניא. מקודם הזכרנו שבתניא יש, שאיך, בפרק ה' בשייכות ואמונה, איך מידס הרחמים, איך האבשטר מגלה את עצמו בעולם, בשני איפן, או על ידי סומייפסים, או על ידי צדיקים. ותמיד אצל חסידי חב"ד היה הדגשה, יש מקובל מחדשה, שהוא היה מדגיש פה, וזה פשטוס הפשט פשט, לא שהוא חידש פשט, אבל זה היה מדגיש, שזה שני דברים שונים. לא על ידי האיסומייפסים, ככה אתה מחובר עם צדיק. צדיק שלא עושה איסומייפסים זה גם צדיק. זה לא קשור, הפוך. הקשר שלי עם רבא זה עם זה שהוא רבא. בלי האיסומייפסים. איך? כי אני לוקח את המים החסידה שלו ומכניס את זה בפנימיס, וזה קשר אמיתי. תסתכל איך שהרבא אומר את המילים האלה פה, רבא, כמבור בשייכות ואמונה, זה הקטע השני של גימל. כמובן בשייכות ואמונה, אז מידס הרחמים של מיילה, זה יסגלוס הלוקוס על ידי הצדיקים ואיסומייפס שבתרא. הרב מסביר, סתכל ברייצו בורו, כאילו איך די איסומייפסים פונדי צדיקים שבכל דר ודר. ומאוד גזן איסומייפסים במסידרנו. זאת אומרת, שאיך הרב מגלה את עצמו, זה הצדיקים שבכל דר, זה איסומייפסים. ממש משנה פה פשט, והרב, זה ממש הכסב יד של הרב הוסיף באור 22, בפרט אשר עומד מודגש, הקדוש ברוך הוא ושוס לא בכל דרך, זאת אומרת, זה הפשט רב, ככה הרב מגדיר את זה, כי יש בפרש את העניין של מחיה באופן של מייפסים, זאת אומרת, שהוא מגלה את עצמו, וזה מרומם חסיד. אולי קצת יותר עמוק, זה לא רק שזה גם וגם, או איך שהסגנון הוא פה, איך שהרבי התחיל, שהסחולס העבדה, שיש גם, צריך להיות שמחת תורה אצל הרבי זה מרומם, ואחר כך לך תעבוד בעצמך עם המיימר, יש את הערוץ השני שזה של חב"ד. אם קוראים נכון, אני לא רוצה להסתבך יותר מדי עם הלשונס, אבל נראה פה שהרבי מחבר את זה ואומר שזה דבר אחד. זה לא סתם. למה? יש מבואר בכמה מקומות, יש למשל בחלק תזין שם, בישראל, או במשפטים, שעליינים ירדו למטה ותחתינים יעלו למעלה. אז הרב אומר שבשלב השני, גם בלימוד החסידות, שעכשיו לחיירה אני עושה עבודה שלי, זה עבודה פנימית, אני עושה את העבודה בעצמי. גם שם צריך להיות מורגש שזה עליין, שמה זה חסידות זה בעצם אין סוף. זאת אומרת, זה שהרב מגיע ואומר שהוא הולך להחיות, וזה גוף, זה לא סתם, אני אומר שזה הקדמה טובה, הסחולה. וככה הלשון של הרב פה, שהוא לוקח את העניין של מחיה. אם פתח, זה הכתב יד של הרב הוסיף. וזה גוף חודר בפנימיס. יש פה הגוי ממש גשמק לראות. הם כתבו שבן אדם צריך, החסיד צריך לעבוד עליהם. זה החסידות חב"ד, שהוא צריך לעבוד לבד. הרב מחק את המילה לבד, עליהם, וכתב במקומו בעצמי. מה ההבדל בין לכתוב עליהם, שזה לבד, או בעצמי? בפשטוס, במילים פשוטות, ההבדל הוא שלבד זה אומר שיש שלב שאין רב. הרב נותן, והרב נותן את המים, ועכשיו, ויקראו עד אז, בלושן של אלתר רבי בפרק מ"בייס. עכשיו לך תעבוד בעצמך. אומר לא, אין לבד. יש שאני צריך לעבוד בעצמי, בכוחות עצמי, אבל לבד אני אף פעם. כי הרב תמיד איתי. זאת אומרת, זה תמיד, זה שהוא מחי. תמיד זה מה שמורגש פה. אלא מאי,
ויחד עם זה, זה בכיח עצמי. זה ההבדל במילה לבד ובעצמי. לבד אני לא. אין בגפוי, לבד. אז לסיכום, איך שאנחנו קוראים עכשיו את ההתחלה, את הקטע הראשון של השיחה, הרב מחדש פה, דבר ראשון, שאל תקרא יחיה אלא יחיה, זה שלב ראשוני. ובפרש זה גם בחלק, זה קשור לחסידות חב"ד, צריך את השלב הזה. ואחר כך מגיעים לעניין הזה של העבודה בכיח עצמי, יחיה. בעמק יסר, זה ברור שהרב אומר שזה לא רק שני שלבים, אלא יש פה שני ערוצים מקבילים, ושניהם צריכים להיות. ועוד יותר עמוק, זה לא רק שני ערוצים מקבילים, אלא שזה גוף מה שאני רוצה לעשות עם עבודה פנימיס. במילים פשוטות, לרקוד שמחת תורה עם הרב, ולהתייגע על מיימר, זה לא שני דברים. אם זה שני דברים, אז זה לא יהיה, המיימר לא יהיה המיימר. המיימר זה, מה זה? שאני לוקח את השמחת תורה הזה, את אל תקרא יחיה אלא יחיה, ואת זה גוף אני לוקח בפנימיס. זה הרעיון של חסידות, שמורגש האין סוף בחסידות. איפה הלכותי תורה, ואני רואה פה אין סוף. איך שהרב כותב שם בשיחה בחלק ט"ז, שאפס קצה שייך לכל אחד. זה לא רק שהרב עכשיו אמר שהוא רואה אין סוף בלכותי תורה. זה מה שצריך להיות מורגש. שהמחיה, מה שרב שלמה קרלינה הגיע וחידש, זה גוף האלטר רב מביא בפנימיס. זה ein ganz andere פרק מבייס, זה אופן מחודש איך להסתכל על כל חסידות חב"ד. אבל, אם אנחנו קוראים באופן זהיר את השיחה שלנו, שמחת תורה מ"ו, זה נראה שהרב רוצה להגיד משהו הרבה יותר מחודש אפילו מזה. זאת אומרת, כל מה שדובר עד עכשיו זה מחודש, אבל בשפה של דיר השביעי זה לא כל כך. זה נמצא בליקוטי שיחס בכל מיני מקומות, זה מה שהרב כל הזמן. כי ידוע, הרב כוח צריך שכן יהיה מייפסים, והרב תמיד מכניס לעל המיינס. פה זה נראה מהמשך השיחה, מהקטע הראשון זה לא כל כך בולט, אבל אם קוראים את ההמשך של השיחה, זה נראה שהרב רוצה להגיד פה משהו אחר לגמרי, ולחיירה, לפי זה צריך לחזור להתחלה, ולמצוא את זה גם פה. ופה זה לא כל כך ברור, אבל לחיירה, מההמשך אפשר להבין מה הכוונה, ולמה הרב כוח צריך כל כך, עם כל ההגויס האלה, מה לכתוב. בהמשך של השיחה, אנחנו מוגבלים בזמן, אבל מה הנקודה של ההמשך? הרב מחדש ששליח בגימטריה משיח. הרב מסביר שזה לא רק הכוונה שהעניין של השליח זה להביא את המשיח, וזה לא רק שהוא שליח של משיח, כי הרב הוא משיח שבדיר, כשהרב אומר בפירוש בשיחה, אלא ששליח הוא משיח. למה? כי לכל אחד יש פה ניצוץ משיח, ואת זה הרב מביא מהצ'רנובלר, שלכל יהודי יש ניצוץ משיח. ועל זה הרב מביא את מה שכתוב בפרק ממבייס, שלכל יהודי יש ניצוץ משיח. עכשיו שוב, בפשטוס, בפרק ממבייס זה לא מה שכתוב. בפרק ממבייס כתוב שיש לי את הבחינס משיח להיות כלי. כל יהודי יכול להבין חסידס. גוי לא יכול להבין חסידס. יהודי יכול להבין חסידס, אבל לא שכל יהודי הוא רבי. יש פה את הבחינה הזו, את הכוח, כיח הדס, להתחבר למשיח. זה מה שכתוב בפרק ממבייס. להגיד שכל יהודי הוא רבי, זה קרה בתושן מ"ו. ולכן, באמת השפה פה זה לא דס. כי בדס, כמו שאנחנו מדברים בדרך כלל, מה זה רבי? רבי זה שהוא ממשיך דס על האום, והוא מלמד דס, הידס שיש באנשום, זה כלי לדס של משה רבינו, זה בחינס דס שיש בשביל הניצוץ של משה בכל דור. פה הרבי מגדיר מחדש את הכל, כי הרבי רוצה להגיד פה משהו חדש. רבי זה יחיד. רבי זה יחיד כלולס. וממילא כל אחד יש פה את היחיד שלו, אז כל יהודי בעצם הוא רבי.
ובגלל שהעצם שטייבס ומקצוע של טייבס בכול אתה לא יכול לחלק, אז אם יש לי את הנקודה של רבה, אז יש לי את הכל. ועד כדי כך הרב אומר, שזה לא רק שכל יהודי הוא רבה, וכל יהודי הוא משיח, אלא כל העולם, המציאס הגשמי של העולם, בגלל שזה נסהבה, ממציאוס ומעצמוס, בעצם יש פה את העניין הזה. עכשיו, זה ממש הרבה יותר מחודש, וצריך כמובן, זה דברים שצריך להסביר. אבל בוא נצא מפה לפחות עם הגדרה. זה לא רק שהרבא אומר שאני נותן את הרבא בעצמו. זה לא באופן שהוא שולח אותי לעשות את העבודה פנימיס, באופן שחסידס חב"ד, אלא שהוא נותן גם, כמו שרב שלמה קרלינר, שהרבא חולק את עצמו ונותן את עצמו באופן מקיף, באופן של צדיק במנוסה יחי. העיקר הכי שהוא פה, הרבא אומר משהו אחר. הרבא נותן שכל יהודי הוא רבא. עכשיו, זה שפה שקשה בדיוק איך ליישב, אז מה זה אומר העבודה? אבל בפרש, פה זה היה ממש בקיצר, אבל בהמשך רואים, הרב כידוע, שהרב דיבר, קוראים לזה פורים ממזין, שצריך לרדת מהנוסי והקל להקל, זאת אומרת שהרב רצה שזה יהיה העבודה שלנו, שזה לא יהיה רק נוסי, שכל אחד צריך שיהיה לו את העבודה של נוסי. ובאמת בשיחה הזו ברמז, זה כתוב מאוד בקיצר, בהתחלה, גם בסעיף א', כתוב, שזה עובר מהנוסי והקל, וככה הרבי הגיע את זה. אני לא חושב שבשמחת תורה ממבוב, או גם בכינוס השלוחים ממבוב, כשקראו את זה, הבינו מה שכתוב. אפילו אם מישהו היה יודע שזה ממש לושן של הרבי וזה הגוי. אחר כך, בפורים ממזין, הרבי הסביר, בהר חובש, שהוא באמת מתכוון לזה. ואפילו בפורים ממזין, אני לא יודע אם זה היה כל כך ברור, אבל אז בחופכס ניסן, שהרבי אמר שהוא רוצה שכל אחד יצעק עד מוסי, שהוא בעצמו, ובסוכת נ"ב שהרבא אמר שכל יהודי הוא אדמו"ר, זאת אומרת, הרבא התחיל לדבר את השפה עוד יותר ועוד יותר ברור, פה מתחיל ממש מהשיחה הזו, משמחת תורה ממבוב, שהרבא מתחיל את העניין הזה, שמה זה יהודי, בעצם כל יהודי הוא רב. עכשיו, מה הנקודה של השיחה? שזה שליחס. מה זה שליח? מה החידוש של שליח? זה הנקודה של החידוש של חסידות חב"ד. אז בואו נתרגם ונסכם את מה שנאמר פה. החידוש שרבא, זה שהרבא שולח שליח. עכשיו, חסידות הגס בהגדרה לא יכולים להיות שלוחים. מה פירוש אני שליח? יש את הרבא, ואני מתבטל לרבא. אז הדבר ראשון, שלב הראשון זה, ששליח הפירוש הוא שאני משתכנע בעצמי, ואני לוקח את הרבא באופן פנימי. אז לכן אני יכול להיות כזה דבר, שאני הכנסתי את הרבא בתוכי, לא רב חייקל דוונט בתוכי, אלא אני מתפלל. או שאני עושה את העבודה מה שהרבא רוצה לעשות. אז זה שליח. אז זה רק חסידות חב"ד יכול להיות שליח. אם אנחנו מבינים חסידות חב"ד באופן יותר עמוק, שזה לא רק שהוא אומר, לך תעבוד באופן פנימי בעצמך, אלא כמו שאומרים פה שחסידות חב"ד זה שאל תקרא יחיה ליחיה, זה גם חלק מחסידות חב"ד, אלא זה גוף ונכנס באופן פנימי. אז זה באמת השליח הוא דומה למשלח, שלוחי של אדם כמייסה, נשסתם. כי הרבא מגלה את עצמו, וזה גופה תופס אותי, זה חודר בי ואני נהיה כזה. זה ממש מופלא, זאת אומרת, אם הרבא של חסיד של חב"ד הוא לא רק ראייה, והוא גם נוסיך. ואני בעצמי נהייתי כזה, כי למה? כי זה חדר בי, אז אני, על ידי לימוד החסידות, לוקח את האין סוף, את הבלי גבול של הרבא, והמייפסים וכו', כל מה שכתוב פה. זה נראה אבל פה, בשיחה שהרבא רוצה להגיד יותר מזה. למה החסידות חב"ד זה שליחס? לא רק כי זה נהיה פנימי וכל הרבא נמצא בי. כי החידוש פה, שאני רבא. אני לא יודע מה זה אומר. אני צריך להיות זהיר במילים, אבל זה מה שכתוב פה. שמה שזה רבא, דוס איז החוסיד, וזה הפנימי, עמק חוסיד רבא. זה לא עמק חוסיד, זה איסקשרוס לרבא. עמק חוסיד רבא. שאם הרבא צועק עד מוסי, אז החוסיד בעצמו צריך לצעוק עד מוסי. למה? לא בגלל שהרבא צועק, בגלל שהוא צועק.
זה מה שכתוב, שוב, צריך להיזהר איך לתרגם את זה ומה, מסתם על זה יהיה פברנגנס, יש מספיק זמן להתכונן לכנס השלוחים, ובכנס השלוחים עצמו, איך לתרגם את זה ואיך ללמוד. אבל מה שכתוב פה זה שכל חוסית, הנקודה של החידוש של חסידס חב"ד זה שהוא בעצמו כזה. ואולי, עכשיו פה צריך להיזהר, אבל אם חוזרים להתחלה של השיחה, קצת משמע שהרבא אומר שהעניין הזה, שהרבא שהוא מחיה אחרים, זה גוף מורגש באחוסית. זאת אומרת, זה שאני שליח, ואני מחיה יהודים אחרים, זה כי יש לי רבא בעצמי. יש לי, כמובן, אחרי כל זה, צריך לחזור ליסוד, אפס נשדוע יחידה הכלולית, אין יחידה פרוטיס. אבל מה פשט יחידה כלולית? שזה מדליק את היחידה פרוטיס שיש אצל כל יהודי, שיש לי נקודה של רבא בכל אחד, וזה מה ששליח מגלה. אומר הרבי יותר מזה בשיחה הזו, זה לא רק שהשליח מגלה בעצמו, זה הערוץ שאיך הרבי מגיע לעולם, לכלל ישראל, להדליק אצל כל אחד את הנקודה של יחידה, הנקודה של משיח שנמצא אצל כל אחד, זה על ידי השלוחים. אז מה התפקיד שלנו בתור שלוחים? לא רק לקחת את מה שהרבא אומר בפנימיוס ולהשתכנע, ולא רק להתבטל לרבא בעצמו, ואת זה לקחת בפנימיוס, אלא לגלות בתוכי איזושהי נקודה, בשפה שבברת תצווה, שהרבא מגלה את העצם שלי, שמצד זה יש לי בעצמי את הניצוץ משיח. זה דרוויילה, זה מה שכתוב, וצריך בכך עצמנו, וזה מסתם בכל אחד עם שפה אחרת, אם זה עבודה פנימיס, לתרגם את זה ולהוריד את זה לידי פעיל. תוסי זה הקדומה לעניין של העבודה הזה של כנס השלוחים, והעיקר שנזכה שבאמת, והלושן זה שאחרי הבוים שנין, נזכוי מיניש, ונעשים חוש הטעם וכחוש הערב. טוב. תודה רבה. אוקיי, אם יש מישהו שרוצה להוסיף משהו, להעיר, לחלוק, הרי זה מה שדובר, זה חסידס חב"ד. טוב. לא הייתי מצפה לזה. באמריקה חולקים על כל מילה, בארץ ככה מקבלים, משהו פה לא ברור. זה לקח טוב, זה לא ישראלי, מה זה? אוקיי. בסדר. טוב, נתראה מצא שם בכנס השלוחים. בעזרת השם, שכוייח. שכוייח. זה היה גזונט.